שלום וברוכים הבאים. בשיעור הקודם ראינו את הסינטקס הבסיסי של מחלקות ועד כמה מחלקות דומות לסטרקטים. ראינו שבמחלקה אנחנו נדרשים לייצר בנאים בעצמנו, ואמרנו שעל היתרונות של מחלקות לעומת קלאסים וגם על ההבדלים וכן הלאה נדבר בשיעור הזה. אז בואו נתחיל. אנחנו נסתכל קודם כל על איזשהו מבנה של מחלקה שנרצה לייצר ביחד בתור תרגיל בשבילכם. בואו נסתכל. יש לנו פה את המחלקה הזאת, פסנג'ר, רואים? מחלקה עבור נוסע. עכשיו אנחנו נשאיר את הדברים פשוטים, כמובן אפשר לכלול הרבה תכונות, אבל אנחנו נכלול אך ורק את שתי התכונות הללו. התכונות שלנו במחלקה תהיינה השם של הנוסע וגילו. בנוסף, אנחנו אמרנו הרי שעבור כל מחלקה נרצה לייצר בנאי, ותהיה לנו פעולה שנקראת price to pay. עכשיו, price to pay תיתן לנו את המחיר שהנושא הזה אמור לשלם, היא תחזיר לנו אותו. אז בואו תעצרו רגע את הסרטון בבקשה, ותייצרו לעצמכם את הקלאס. אנחנו ניפגש פה בעוד רגע, וכמובן נציג פתרון אפשרי. אז בואו נעצור רגע. טוב, אז בואו נראה פתרון. אנחנו קודם כל נייצר לעצמנו, כמו שאתם יודעים, קובץ חדש. את זה אנחנו עושים על ידי קליק ימני, לחיצה ימנית פה. ואז אנחנו נעשה קובץ חדש ונייצר לעצמנו קובץ סוויפט. לקובץ שלנו אנחנו נרצה לקרוא פסנג'ר. ואנחנו רוצים לייצר פה מחלקה. אז בואו נייצר לעצמנו קלאס פסנג'ר. ויש פה איזשהו סינטקס מעניין שעליו דווקא נרצה לדבר היום, אז טוב שזה מופיע לי. והנה התחלנו. יש לנו קלאס פסנג'ר, כבר יצרנו מחלקה. העניין הוא שעדיין לא יצרנו תכונות, אז בואו נדבר על התכונות. אמרנו שיהיה לנו name string. החלטתם בטח האם זה יהיה משתנה, או אם זה יהיה קבוע. מותר לכם להחליט אם זה, אתם רוצים ששם הלקוח יכול להשתנות, או שם השם יהיה קבוע. בואו נגיד ששם הלקוח לא משתנה, הוא יהיה תמיד let, constant. בנוסף, אנחנו נרצה להגדיר דווקא את הגיל של הלקוח שכן יכול להשתנות משנה לשנה, בוא נאמר. אלה שתי התכונות. עכשיו, כמו שאתם יודעים, אנחנו חייבים לייצר בנאי, וזה מה שמזכיר לי פה הקומפיילר. הבנאי נקרא init, ובואו נייצר אותו. אנחנו נייצר init שמקבל, כמו שאמרתי לכם באפיון, את השם של הפרסון או של הפסנג'ר ואת גילו. זה מתקין פה איזשהו עדכון, אוקיי. ואת גילו. וכדי לקלוט את הפרטים האלה, בואו נאמר self.name שווה לname שקיבלנו מבחוץ, נכון? בואו נראה, מצוין. מה לגבי הגיל? אותו דבר. אז עד כאן לא חידשתי לכם הרבה, אני מקווה. אנחנו נעצור רגע, הנה הקומפיילר מרוצה, כי בעצם קיימתי את החובה שלי לייצר בנאי. דבר אחרון שנדרשנו לעשות באפיון, אתם זוכרים מה זה היה? יש לנו פה את הפעולה price to pay שמחזירה איזשהו מספר. עכשיו פה אתם צריכים להפעיל את הדמיון, price to pay היא באמת פעולה אבל לא מוגדרת מי יודע מה, אז בואו נייצר אותה. יש לי את הפאנק price to pay. כמובטח אנחנו נרצה להחזיר פה איזשהו דאבל, ואנחנו יכולים להחזיר איזשהו מספר. עכשיו המספר הזה בדרך כלל מורכב ממחיר הכרטיס הבסיסי פלוס נניח איזשהו כפל עבור הרווח, ובוא נאמר אנחנו צריכים גם להוסיף את המע"מ וכולי, אז בוא נאמר שזה מה שהחלטנו ככה להחזיר עבור המספר של המחיר. בסדר? אז הנה, מאוד מאוד פשוט. כן, עכשיו מה לגבי ההבדלים בין קלאסים לבין סטרקטים? עד עכשיו אני רואה שהכל אותו דבר, בסך הכל באמת זה נראה לגמרי לגמרי דומה. בואו נתחיל לדבר. דבר ראשון ומעניין שאנחנו יכולים לעשות בקלאסים, זה את כל האפקט של ירושה, את כל העניין של ירושה. מה זאת אומרת ירושה? זאת אומרת שאני יכול לעשות איזשהו קלאס אחר, שנקרא VIP Passenger, והקלאס VIP Passenger הוא בסך הכל, כמו שאתם רואים, הוא נוסע, כן? אני רוצה לייצר עוד קלאס עבור נוסע, אבל נוסע מיוחד. אז מה אנחנו, איך אנחנו יכולים לייצר נוסע מיוחד? קלאס של נוסעים כמו VIP או איזשהו נוסע אחר. אופציה אחת תהיה להעתיק את כל זה ולקרוא לזה VIP Passenger,
ולהוסיף כאן נניח איזושהי הנחה, בסדר? var discount, בוא נאמר שזה יהיה דווקא דאבל. אז הנה, זאת דרך אחת. כמובן צריך להתחיל את התכונה הזאת, נכון? בואו נתחיל אותה. איזה כיף שהקומפיילר מזכיר לי להתחיל תכונות. ככה אנחנו לא שוכחים ולא נתקלים בכל מיני נלים ונל פוינטרים אקספשנס, כן? אנחנו לא נתקלים בשגיאות, כי אף פעם הדיסקאונט פה לא יהיה נל. למה? בגלל שהקומפיילר מכריח אותי באמת להתחיל אותו כמו שהייתי רוצה שיזכירו לי בשפות אחרות. אז הנה, דרך אחת, פשוט ככה, VIP passenger. כמובן שבמחיר, איכשהו נרצה להתחשב בהנחה, נכון? use the discount איכשהו. איך נשתמש בהנחה? מה אתם אומרים? נגיד שזה אחוז הנחה, אז נרצה להפחית לו פה את אחוז ההנחה. יפה. אז בעצם אופציה אחת זה פשוט לייצר עוד מחלקה, אבל ככה גם הייתי יכול לעשות עם סטרקטים. מחלקות נותנות לנו את הבנפיט של לא לחזור על עצמנו, ויש עיקרון אחד בתכנות שאתם בטח מכירים שנקרא Don't Repeat Yourself, ואנחנו לא רוצים להעתיק קוד ממקום אחר. אני לא רוצה כל הזמן לכתוב name ו-age עוד פעם ועוד פעם עבור כל הקלאסים הנוספים. מה שאנחנו נרצה לעשות במקום, אנחנו נרצה לעשות ירושה. ירושה היא קשר של VIP passenger, who passenger, ולכן בואו נאמר לכל VIP passenger יהיה את כל התכונות של נוסע באופן אוטומטי. איך זה יקרה לו באופן אוטומטי, אתם שואלים? אז בואו נבדוק. דבר ראשון, אנחנו נרצה שהקלאס של VIP passenger יירש, וזה בדיוק העניין. אני רוצה להגיד VIP passenger הוא נוסע, וכדי לעשות את זה אני צריך להשתמש פה בסינטקס הזה של נקודתיים, שאומר VIP passenger יורש מפסנג'ר, הוא נוסע בעצמו. אוקיי? הנה. עכשיו, VIP passenger הוא נוסע, זאת אומרת שקיבלתי בחינם את הנאים, יש לי פה את הנאים, ויש לי פה את ה-age, ויש לי גם את הפונקציה price to pay. יפה, אז בעצם אני לא צריך להעתיק קלאסים, הנה יש לי פה את הסינטקס הזה שאומר VIP passenger הוא גם passenger, בדומה לקשר שאנחנו מייחסים לדברים. למשל, אם אני שומע שקניתם מחשב חדש, אז אני לא שואל אתכם מה זה מחשב, אני שואל מה מיוחד במחשב הזה. בסדר, אז הנה VIP passenger הוא passenger כבר, ועכשיו אני רק צריך להבין מה מיוחד ב-VIP passenger, בקלאס הזה שיצרנו עכשיו. ואמרנו, ל-VIP passenger יש תכונה אחת נוספת, בואו נוסיף לו אותה. מה הייתה התכונה? בואו נסתכל באפיון, זוכרים? הדיסקאונט, נכון? האקסטרה דיסקאונט, יפה. אז בואו נוסיף לו את התכונה, בואו נראה. התכונה הזאת של הדיסקאונט היא צריכה להיות משתנה, בסדר? עכשיו, מה עשיתי בעצם? עשיתי פה איזושהי בעיה. לא התחלנו את ההנחה. אם אני רוצה, אני יכול להתחיל את ההנחה בנניח איזשהו מספר, ואז הכל יהיה בסדר. אבל אחרת, אם אני רוצה לקלוט את ההנחה בבנאי, וזה באמת רצוי, ואמרתי לכם, הבנאים נועדו כדי להתחיל את התכונות, אזי אנחנו נצטרך לכתוב בנאי. אז בואו נכתוב ביחד בנאי. אנחנו נכתוב בנאי שמקבל גם את ה-name, גם את ה-age, ואת ה-extra discount. יפה? עכשיו, מה לדעתכם אנחנו צריכים לעשות עם כל הפרמטרים האלה? מה אנחנו נעשה איתם? את ה-name ואת ה-age אני צריך איכשהו להעביר לסופר, וזה מה שאומר לי פה הקומפיילר. דבר נוסף, לגבי ה-extra discount, אנחנו כמובן נרצה לשמור אותו בעצמנו, נכון? אז בואו נראה מה כתוב לנו פה בהערה. אנחנו צריכים לקרוא לסופר נקודה אינית לפני שמסיימים פה את הבנאי שלנו. אז בואו נקרא לסופר. לפני זה בוא נשמור self.extra-discount שווה ל-extra-discount שקיבלנו, ועכשיו בוא נקרא גם לבנאי של האבא super.init, ונשלח לו את ה-name שקיבלנו ואת ה-age כדי שהוא ישמור לי אותם ויעשה איתם את כל החישובים ואת כל הדברים שהוא יודע לעשות. יפה? יפה. עכשיו, דבר נוסף, שמתם לב, אני צריך, עוד פעם, יש פה איזשהו סינטקס שאנחנו רוצים ככה להתייחס אליו בבנאי. אמרנו, בעצם יש לנו ירושה, classes מאפשרים לנו ירושה,
זה פיצ'ר שאין אותו בסטרקטיב. אוקיי? זה פיצ'ר מגניב, שאם אנחנו רוצים אותו, אנחנו חייבים להשתמש בקלאס. אז זה אחד. שתיים, ברגע שיש לי ירושה, אז אני צריך לקלוט פרמטרים בשביל הסופר קלאס שלי, בשביל להתחיל גם את הנאים וגם את ה-H. עכשיו, אנחנו בעצם מרחיבים פה, הירושה היא למעשה הרחבה, ו-AP Passenger הוא Passenger משוכלל, את הדברים של הפסנג'ר הרגיל, אני שולח לסופר קלאס, שהוא בעצם ישתמש בהם וישמור אותם ויעשה איתם מה שהוא רוצה, ואני מטפל אך ורק באקסטרה דיסקאונט, אוקיי? אז לקחתי את האקסטרה דיסקאונט, וכמובן טיפה.